בואו נחזור רגע בזמן לשנת 1499. אב מנזר גרמני אחד טוען טענה, פשוט מטורפת. הוא קיבל התגלות, אמנות סודית שיכולה לשנות את כל מה שידענו על סודות. היום אנחנו הולכים לפצח את הסיפור המדהים הזה על איך ספר שנראה כמו מדריך לכישוף, ממש כישוף אפל, הוא בעצם זה שהניח את היסודות לכל העולם הדיגיטלי המובטח שלנו. כן, כן. אז יאללה, בואו נצלול פנימה. אז, הכל מתחיל כאן עם ההבטחה הפנטסטית הזאת. תקשיבו טוב. אמונת שבאמצעותה ניתן להעסיק מלאכים כדי לשגר הודעות באופן מיידי למרחקים עצומים. טריטימיוס לא דיבר פה על איזה צופן פשוט, הוא דיבר על לשלוח מסרים סודיים באופן מיידי על פני מרחקים אדירים באמצעות מלאכים. כן, כן, שמעתם נכון, מלאכים. זה נשמע כמו קסם, נכון? ובדיוק ככה כולם חשבו אז. טוב, אז כדי להבין מאיפה באה הטענה הזאת, חייבים להכיר את האיש שמאחוריה, יוהנס טריטמיוס. הוא ממש לא היה נזיר רגיל. מדובר פה על גאון, אוטודידקט, קצת מרדן, אחד שהתגבר על ילדות לא פשוטה ובגיל 21, רק 21, כבר הפך לאב מנזר. ומה הוא עשה שם? הוא לקח ספרייה קטנה של נגיד 50 ספרים, והפך אותה לאחת הספריות הגדולות באירופה עם יותר מ2,000 ספרים, והרבה מהם עסקו, איך נאמר, בתורת הנסתר. והספר שלו, סטגנוגרפיה, שזה אומר כתיבה נסתרת, הבטיח דברים שפשוט קשה להאמין. תראו, לא סתם צפנים שאי אפשר לפצח, הוא דיבר על היכולת לשדר מחשבות ישר לתוך צינוק נעול, או לשלוח הודעה סודית מרומא לברלין נגיד, באופן מיידי. וגולת הכותרת, הוא טען שכל הדבר הזה יכול להביא להערה רוחנית. זה כבר נשמע כמו מדע בדיוני לתקופה ההיא. אוקיי, אבל החלק המעניין באמת זה איך הספר זה נראה מבחוץ ומבפנים. כי לכל מי שהציץ בו, הוא נראה בדיוק כמו מה שכולם פחדו ממנו. ספר הדרכה לזימון שדים ורוחות. הוא היה מלא בשמות של כל מיני אישויות, פדיאל, אריאל, דברים כאלה, סמלים מוזרים וטקסטים שנראו אחד לאחד כמו לחשי כישוף. לא היה שום סיכוי, אבל שום סיכוי, שמישהו ינחש שמסתתר פה משהו אחר. וכאן איך לא, הסיפור מקבל טוויסט. המכתב הפרטי הזה, שטריטמיוס כתב לחבר, כדי, אתם יודעים, קצת להשוויץ בספר שלו, הפך לסיוט יחסני מהגדולים של התקופה. הוא שלח אותו, אבל הגורל תכנן משהו אחר לגמרי. אז בואו נראה איך הכל התפוצץ לו בפנים. ב-1499 הוא שולח את המכתב, אבל אז חוסר מזל מטורף. החבר שלו מת לפני שהמכתב מגיע. מי שפותח אותו זה אב המנזר החדש, והוא קורא אותו ופשוט מזדעזע. הוא בטוח שמדובר בכישוף שדים, כמה שנים אחרי זה חוקר אחר כותב מכתב משלו, קורא לספר כישוף דוחה, והמכתב הזה מתפשט בכל אירופה. וזהו, זה היה הסוף. השם של טריטמיוס כמחשף אפל נחתם ונסגר. וזה בדיוק מה שכל כך מדהים בסיפור הזה, הפרדוקס של האיש. מצד אחד, טריטמיוס היה ידוע בתור מומחה לשדים, אחד שכתב ספרים שלמים נגד כישוף ונגד כל קשר עם שדים. ומצד שני, הוא כותב ספר שנראה כמו, הדבר המדויק שהוא יצא נגדו. אז איך זה מסתדר? איך אותו בן אדם יכול להיות גם צייד מכשפות וגם לכאורה מכשף בעצמו? וככה, במשך מאות שנים, כמעט 500 שנה, העולם התייחס לספר הזה בדיוק כמו שהוא נראה. ספר קסמים מסוכן. הכנסייה הכניסה אותו לרשימת הספרים האסורים, והשם של טריטמיוס נשאר מקושר לכישוף. אבל אז, במאה ה-20, חוקרים מצאו משהו שפשוט הפך את כל הסיפור על הראש. ופה מגיעה השאלה שמשנה את הכל. מה אם כל הסיפור על המלאכים, הרוחות והלחשים היה בעצם הצגה? מה אם כל המסגרת הזאת של קסם הייתה רק הסוואה מבריקה למשהו אחר לגמרי? משהו הרבה יותר מדעי. כדי להבין כמה גאוני זה היה, צריך להכיר שני מושגים. הראשון זה סטגנוגרפיה. המילה מסובכת, הרעיון פשוט. זה לא להצפין את המסר, זה להחביא את העובדה שבכלל קיים מסר. המטרה היא שאף אחד אפילו לא יחשוב לחפש משהו סודי. וזה בדיוק מה שטריטמיוס עשה כשהוא הלביש את ספר הצפנים שלו בתור ספר כישוף. והמושג השני זה קריפטוגרפיה, או במילים פשוטות, הצפנה. פה, גם אם מישהו מוצא את המסר, הוא מקושקש לגמרי. הוא לא יכול לקרוא אותו בלי המפתח הנכון. זאת בעצם שכבת ההגנה השנייה. והגאונות המטורפת של טריטמיוס הייתה שהוא פשוט שילב בין שתי השיטות האלה באופן מושלם. הוא השתמש בסטגנוגרפיה, כלומר המסווה של ספר הכישוף, כדי שאף אחד לא יחשוב לחפש, ואז הוא השתמש בקריפטוגרפיה כדי להצפין את המסרים בתוך לחשי הכישוף עצמם. זאת מערכת הבטחה עם שתי שכבות, משהו שהיה מאות שנים לפני זמנו. אוקיי, אז איך זה עבד בפועל? איך הוא עשה את זה?
ובכן, התברר שכל הלחשים האלה לזימון רוחות, הם בכלל לא היו פניות לישויות מהעולם הבא. הם היו פשוט הוראות הפעלה מתוחכמות לשיטות הצפנה שונות. כל שם של רוח או מלאך היה בעצם שם קוד לאלגוריתם אחר. בואו נראה דוגמה חיה. למשל, הלחש הזה לרוח שנקראת פדיאל. במשך מאות שנים אנשים קראו את המילים האלה והיו בטוחים שזה כישוף. המילים נשמעות כאילו הן בלטינית עתיקה, מסתוריות, בלי שום היגיון. אתם יודעים, בדיוק כמו שחושבים שלחש כישוף אמור להישמע. אבל המפתח היה פשוט עד כדי גיחוך. ההוראה, שגם היא הייתה מוסתרת בספר, הייתה מאוד פשוטה. קח את האות הראשונה של כל מילה שנייה. זה הכל. לא צריך להיות מתמטיקאי, לא צריך להיות מחשף. רק לדעת את הכלל הפשוט הזה. ופה מגיע רגע הגילוי הגדול. תראו את הדוגמה הזאת מהספר. מצד אחד יש פה מה שנראה כמו תפילת תמימה בלטינית לישו. אבל כשמפעילים את השיטה, לוקחים את האות הראשונה מכל מילה שנייה, פתאום מתגלה מסר סודי לגמרי בשפה אחרת, בגרמנית, שכתוב בו, השליח שמחזיק את ההודעה הזאת עשה טעות חמורה, צריך לעצור אותו. ברגע אחד כל הקסם נעלם והצופן הגאוני נחשף. אבל הסיפור ממש לא נגמר במאה ה-16. למעשה, ההמצאה הזאת של טיריתמיוס שלחה גלים לאורך כל ההיסטוריה. היא השפיעה על עולם הריגול, על עולם הקסם, ובסופו של דבר, כן, גם על הטכנולוגיה שאנחנו כולנו משתמשים בה ממש עכשיו. הציטוט הזה פשוט מסכם את זה בצורה גאונית. המערכת שלו הייתה מין TCP/IP של מלאכים וכוכבים. מה זה אומר? זה אומר שהוא המציא תורת מידע שלמה. מערכת שלמה שיודעת לאחסן מידע, לאבד אותו ולהעביר אותו. מאות שנים לפני שאדם בשם קלוד שנון, שנחשב לאבא של תורת המידע המודרנית, בכלל חשב להיוולד. והמורשת של הספר הזה התפצלה לשני כיוונים מרתקים. מצד אחד, היו המרגלים. למשל, דוקטור ג'ון די, שהיה גם מרגל וגם אסטרולוג של המלכה אליזבת, העתיק את הספר מילה במילה כדי להשתמש בו לריגול. ומצד שני, עולם המאגיה לקח את רשימות הרוחות והשתמש בהן בתור בסיס לספרי כישוף מפורסמים. אבל עקרונות היסוד, העקרונות של הצפנה והסתרה, הם אלה שהמשיכו איתנו כל הדרך עד היום, והם הבסיס לכל ההצפנה הדיגיטלית שאנחנו מכירים. אז בפעם הבאה שאנחנו שולחים מייל מוצפן, הודעת וואטסאפ, או סתם קונים משהו אונליין בצורה מאובטחת, שווה לזכור את יוחנס טריצמיוס, כי לכל פיסת מידע דיגיטלי מאובטח בעולם שלנו, יש אב קדמון אחד, והוא נמצא בספר קסם המלאכים של הנזיר הגרמני הזה מלפני 500 שנה. וכל זה מוביל אותנו לשאלת השאלות. אז מה זה עליה בסוף? סתם ספר צפנים גאוני שהתחפש לספר קסמים? או שאולי הסיפור פה קצת יותר עמוק מזה. והתשובה כנראה היא שזה היה גם וגם. צריך לזכור שטריטמיוס חי בעולם שבו מדע, דת וקסם לא היו דברים נפרדים, הם היו כולם שזורים יחד. בשבילו היכולת לשחק עם שפה, השפה המקודדת, זה היה משהו כמעט אלוהי. עצם הרעיון שאפשר לקחת את שפת הבריאה ולבצע במניפולציות כדי להסתיר ולגלות סודות, זה היה הקסם האמיתי. בשבילו הקוד עצמו היה הנס. תודה רבה שהייתם איתנו.